זוזי, זו תוכנית כל כך טובה. ממש לימודית. אוי, מה אתם מקשקשות שלכם? אוי, לילינקה, תפסיקי לעשות אווירה אחורה. לכי, תכיני לנו איזה קוסמופוליטן בריא, אה? קוריצה, גם את רוצה? רגע, שנייה, שנייה. רגע, וואו. סבתא, אם את סמנתה, ואני קרי, ובנימינה היא שרלוט, כי היא שקטה. אז מה, אמא? אמא? מירנדה. אמא, את מירנדה נדפקת. חותך מירנדה. הכי כונפה מירנדה. אני לא יודעת למה דווקא קקטוס, אבל תאמיני לי, חודש אחרי זה עוד הוצאתי את הקוצים מה... זה עוד כלום. דובה ואני עשינו את זה פעם בסלון. בסלון? בסלון. באיזה סלון? פה בבית. מה זה נועז, נכון? אמא, נועה, לא צריכה לשמוע את זה. כן, ולמה אני צריכה לשמוע את כל הסיפורי גריאטריה של סבתא שלך? מירנדה! שקט! קוריצה, שוואב. תגידי, שירי, איפה עכשיו החבר שלך? לא יודעת, הוא בטח בבית, רואה כדורגל או משהו.